את בניו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עילויי גוף ונפש במחנות ההסגר, שגורשו לארץ גזרה ולא נודעו עקבותיהם, שנרצחו בעמורן בשווקים וברחובות, שהובלו לטבח בקרונות מוות, שנקברו חיים, שנשרפו בהיכלי קודש על גבילי התורה, שנשחטו, שטבעו ושנחנקו, שחולל כבודם ושופך דמם בידיים טמאות על קידוש השם. טרבלינקה, ים של אבנים, אבנים מכל הסוגים, אבן מרובעת, אבן מעוגלת, אבן מחודדת, אך לכל האבנים משותף, כל אבן זועקת, אל תשכח. כל אבן היא סיפור חיים, כל אבן מסמלת את אותם יהודים. טרבלינקה, ים של אבנים. כל כך יפה כאן, יפה בחורף, כשהכל לבן מסביב, יפה באביב, כשהכל פורח. בחורשה, מתרוצצים ארנבים, אולי ראיתי במבי, יפה. עכשיו תחשבו שואה. כל כך יפות כל האבנים האלה מסביב, שנראות כמו ביצים בלול נטוש של דינוזאורים. מישהו ספר, 17,000 אבנים, יפה. כל פולין יפה. הרבה מים, הרבה יערות, מעט יהודים. תחשבו, שואה יפה. וכשפתחו את הקרונות האטומים ויצאו משם אלה שנשארו בחיים, הם ראו רציף נקי ומסודר, כמו תחנת רכבת בעיר נופש. מעל הדלתות הצבעוניות היו שלטים נחמדים. מזנון, קופת כרטיסים, יציאה, מוניות, כל הדלתות הובילו לתאי הגזים. ליד התחנה עמד צריף שקט ומטופח. השלט אמר בית חולים. החולים, הזקנים, הנכים והילדים נשלחו כולם לבית החולים לבדיקות. ואכן, מאחורי הקיר המסויד עמד איש אס-אס וערך להם בדיקות דם. הוא ירה בעורף של כל מי שנכנס. וגלגל את הגופות לבור, ופועל יהודי עם עיניים חלולות, בא לנגב את הדם לכבוד החולה הבא. בינואר 1943, בדיוק לפני 69 שנה, הצליחו הנאצים והפולנים והאוקראינים לסיים את רוב העבודה. תוך חצי שנה הם הצליחו לחסל 880,000 איש. ישנו, לא אכלו, רק הרגו. באקדח. בגזים. ברכבות. במכות. במקלעים. בידיים חשופות. בשנאה. באדישות. בעייפות איומה. בקור. בשלכת. בפריחה. במבי ברח ממשהו. מי שעז להרים את העיניים יכול היה לראות שהשמיים אפורים גם בקיץ. נשן, מאפר. אבל איש לא עז להרים את העיניים. צחנה של בשר אדם חרוך וסכסכה עם הריחות הנהדרים של היערות בפולין. כמו עכשיו, מול האבנים האלה, 17,000 אבנים ו-880,000 מתים. מישהו חישב, 51.7 מתים לאבן. כמו אז, עומדת קבוצה קטנה של יהודים צעירים ומנסה לראות את השואה בתוך היופי הזה. ואני שואלת את עצמי, מתי מגיע הרגע שמבינים מה זה שואה ומצליחים לבכות? שביל בגן עצומה אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי. מי נשאר, מי עבר, מי עודנו? מה שהיינו תמיד אל אותה ילדות נשכחה. זוכר איך שהלכנו דרך
Take me.